ხატავ შვილო. აი ხარე, ქმარ შვილი, შვილმა მამით, რასაც მიშვები, დაკვდა ჯანღონეში, ქმარ შვილში. მიყვახა, წამხა, აი ხარა, შენმა გულმა, შვილმა მამით და ქმარ შვილის კარგად ყოფნით. Мазарто. מאחלת לחנה, כלתי היקרה, מזל טוב, עד 120, עם בריאות לך ולבעלך ולילדייך ולמשפחתך, ואני מאחלת לך כל מה שטוב בעולם, שיהיה לך, שיתגשמו חלומותייך, לטובה ולברכה, ותזכי לשמחות של הילדים ושל משפחה, ושיהיה לך במזל טוב עד 120, כמו 20. אותי במשמרת, אז חנה, שיהיה לך המון המון מזל טוב, בריאות, נחת מהמשפחה, מהבעל שאוהב אותך ומהכל, ושתזכי לעוד חיים טובים ומאושרים, אמן, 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 אוהבים אותך. כל אחד יודע עם הזמן שהלב צמא חולם על בית, מה עוד אבקש, הכל קיבלתי ממך, ובלעדיך מה היה לי. חנה המהממת שלנו, מזל טוב, המון חושר ובריאות, שתהני ותשמחי כל חייך, אוהבות אותך, לחיים. מזל טוב חנה, אז מה זה סביב, ותבריאה ומבושרת, אוהבת. בראת לי עולם וסללת לי את כל הדרך, ולא אשבר אחד מול כולם, אודה לך אבי אתה המלך, כמה אושר יש בלב כל כך אוהב, כמה אושר יש בלב כל כך אוהב. אהובה, מזל טוב ליום הולדתך, אוהבת אותך. חנה היקרה והמקסימה והאהובה, שיהיה לך עד 120, שיהיה לך בריאות, שיהיה לך הצלחה, שיהיה לך עושר, אוהבים אותך, שיהיה לך רק נחת, ותהני ותחגגי ביום הזה כי מגיע לך, אוהב אותך, ביי. ותודה ותודה על הכל, על דמעות שניבצתי כמו סרלף, מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול, לא עזבת אותי גם לרגע. מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. ילדים, תברכו את דודה. אני נשמח. יאללה. שיהיה לך שנה טובה ונפלאה, ושתמיד תגידי חברים בחיים, ושלא יהיה לך רע, שתרגישי טוב כל החיים. שתהיה בריאה, ושאנחנו אוהבים אותך הכי בעולם. יונתן, ליאור. מה? תברך את חנה. תברך אותה. שתהיה לך. יונתן תברך בינתיים כפיר. שתהיה לך יום נפלא. מזל טוב חנה, שיהיה ומתנות.
מלא בלונים, מלא מתנות וסילות. תלכי בדרך הקוסים, אלא בדרך הפרחים והיופי והאהבה. איי, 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 איי. חנה, הרבה בריאות ואושר. תשמרי על עצמך. אנחנו אוהבים אותך. זהו, שיהיה לך להם הולדת שמח. הנה מתוק. נשיקות. ביי. לא אפסיק ללכת ולחלום, לא צריך יותר מרגע נחת, ולא אבטר גם אם על סף התהום, אעמוד לבד אל מול הפחד. כמה כוח יש בלב כל כך אוהב, כמה כוח יש בלב כל כך אוהב. חנה, I wish you the best and all the bad stuff. You don't have to wish that won't happen and all good stuff will happen to you. Amen. גרמו לי ליפול, לא עזבת אותי גם לרגע. חנה יקרה שלנו, יום הולדת שמח, מאחלים לך את כל האושר שבעולם, אוהבים אותך מאוד. מאחלים לך הרבה בריאות ואושר, לך, לבעלך, לילדים, עד 120 כ-20. אוהבים אותך, דוד ונינה. אוהבים אותך. יום הולדת שמח, יום הולדת 50. המון המון מזל טוב, 120. אנחנו מאחלים לך אושר, בריאות, הצלחה, נחת. נחת מהילדים, בעזרת השם, שרק יהיה לך טוב בחיים, אוהבים אותך המון. חנה, מזל טוב, 120, בריאות, אושר, הצלחה, הכל מהכל בעזרת השם. עזבת אותי גם לרגע. לאשתי היקרה, ברכות ליום הולדת, ליובל שנים. את אישה יקרה, מדהימה, טובה לי ולילדייך. עם נתינה שבלתי ניתנת לעצירה. תמשיכי כך. אנו אוהבים אותך. אהבת נפש. מזל טוב, אשתי. ותודה על הבית, ותודה על הכל, על דמעות שניבצתי כמו זלע. לאמא היקרה שלנו, לרגל יום הולדתך, אני רוצה לאחל לך הרבה אושר, בריאות וחיים ארוכים. תודה על כל הנתינה, על כל הדאגה, על זה שאת תמיד שמה אותנו מלפנייך, על האוכל הטעים שאת מכינה. אני מאחל לך שתמשיכי להיות האמא הנפלאה שאת, מלאת שלווה, חום ואהבה. מאחל הבן שלך. לאמא היקרה, מדובר בגיל שמסמן את כברת הדרך וניסיון החיים ואת אין ספור השינויים שעברת שהביא אותך לגיל הזה, בו את נראית במיטב כוחך, משתמשת בכל מה שעברת בחייך בשביל להגשים את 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 חלומותייך. את מגיעה לעשור זרע עננה, מקרינה אור ושמחה, והמשיכי לעשות כך עוד שנים רבות. זהו עשור חדש שיביא עמו הזדמנויות חדשות, אותן לא תחששי לקחת בידיים. המשיכי בפועלך, בתמיכתך, בכל דבר בחייך. מאחלת לך יום הולדת 50 שמח. לאמא היקרה, אני מאחלת לך המון מזל טוב, שתזכי להרבה אושר ולא רק ביום הולדתך. שיהיה לך רק טוב. את האמא הכי טובה בעולם. את האמא הכי מפנקת, אוהבת ומחבקת. ותזכרי שאני תמיד אוהבת אותך. מזל טוב. מלחמות שעברתי לא גרמו לי ליפול.
לא עזבת אותי גם לרגע.